לקחת נועם, תעצור. נועם. נועם, עכשיו מקלחת, תכבד את זה בבקשה. יאללה, נועם, נועם, אם תמשיך להגיב ככה יקחו לנו את האקסטרה. אני יכולה לציין רק את הזה כדי לקפוץ לטרמפולינה. אני אוהבת את זה. תעזור דקה. אני מכיר את הבדיחות האלה. עוד דקה. נועם, בסדר, תמשיך, נועם. נכון, אני משחק רובלוקס. רק אם אני נותן לך תתן לי עוד בסדר? אני משחק במשחק כיפי. אתה לא אמרת שהוא הולך להתקלח? אבל לא אמרת שהוא הולך להתקלח? שבור את זה, שבור את זה. אבל עכשיו אני כמה דקות. אני... לא, אני רוצה לעשות את הקטע. איך פשוט קופצים על זה? לא. למה אתה חושב? נו, מה עוזיז אותי? אתה לא נתת לי ככה. להתאמן. אבל יש שם עוד זמן. אתה יכול להביא לי? נו מה? יש. בקטע הזה אתה מבין. למה אתה חושב? למה? זה לא יפה. מה אתה עובר? נו, יאללה. אבל למה לי אתה לא נתת זמן הרבה? אני כבר סיימתי את הקטע. תן לי, אני אעשה. לא, אבל אתה חצי שעה. נועם, תן לי. אני מומחה בשלב הזה.
אתה הולך? שחר פה. תן לי. תן לי, אני מוכרח בשלב הזה. טוב. עכשיו. אני הייתי אצל לך את השלב הזה בשנייה. נו, אבא, אמרת שאתה הולך להתקלח איתו. נראה שאין לך להיות. נראה שכואב לך. הוא קורא לך. נתן לך ידיעה. זהו, מוקלחת. אמר לך, קטנים תבריח אותו. תן לו שנייה לחשוב שם. תבוא לך עמוד שם ותביא מוגפה. תן, עכשיו. אבא, עכשיו תן לי, אני מומחה. תן לי גם קצת. אין לי בטריה. אבא, יש לי 5%. בודק כמה אחוז יש לי. טוב, במילא לא משתמשים בטריה שלו עכשיו. איך נכנסים למעלה? תן לי. אל תגיד לי, אני לא רוצה לשם. תעלה את השלב. רגע. די, אתה מעסיק. מה? תן לי, אני פה בשלבים. אני רגע. אתה פשוט תראה בסלע. עכשיו זה קשה. בקטע הזה תן לי, אבל... אל תן לי, נו. כל הכבוד. רגע, אבל עכשיו איך אני... אני יודע איך. הנה, תן לי גם, תנו לי גם. זהו. יש שם עוד אחד. זהו, חייבת את זה עוד אחד. שימצא. זה לא הולך איתך. אני יודע, תן לי רגע. תן לי. לא, תן לי ידיים. מאיה, תן לי גם קצת. לא, מאיה, אתה היית. למה אני לא הייתי מאיה, ידיים? תן לי רגע, איך אני עכשיו לוקח את זה? שבור את זה, שבור את זה. זה לא תשבור. תן לי רגע. תן לי גם קצת, נו, אבל אני לא... די, אתה היית נכון? איך, למה אני לא מצליח להסתכל לשם? אי אפשר. אז איך אני הולך לשם? בלי מישהו יערוב אותי. אני אראה לך, תן לי רגע. תן לי גם, גם אני רוצה. זה נמצא. אבל מה בסוף לא ילך להתקלח היום? הוא ילך. עכשיו. מאיה, תרגע. אני... והפעם... אוי, נמר. תהרוג אותו, אבא. החתימה שלך לא יעזרו. אני יודע איך להרוג אותו. יש שם אוזניים. איי. רק אם אתה תנצח, תלך להתקלח. די, לא, אחר כך, לא, די. אוקיי, חרם שלך. בואי נע. ואם אני אנצח, אז 30 דקות לפני המקלחת מחר, הבנת? הנה, עכשיו גם דיין לך מפה. אבא, אתה רואה? יש לו תיירות הזה להתרכז. וואי, זה. איי. אני לא נגעתי בזה, זה משחק הפוך. לא נגעתי בזה. גם מי זה קראת?
tua vida presa, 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 maldade é cruel. היי! איך הייתם מול לעבור את זה? אני יכול לעשות... די, אני יכול לעשות... צריך לעשות קפיצה. צריך לעשות הקפיצה עם הלייזר. כי אז אתה מקפץ מעל. נכון. כל שהוא צודק. כן, באמת לא. כשאתה מגיע לקטע הזה, תלחץ עם הלייזר. ככה תדלק אותה. נכון. תן לו. מה? אין לי כוח לזה. תן לי. למה? למה הפסקת את זה? כי זה מעצבן. לא, זה לא כזה קשה, אני פשוט אין לי זמן. טוב, יאללה, ניקח. יש לך גם פיפי? לא. די, צריך לעבוד. וקצת הבטן הולך לשירותים, יצא לי מהטוס, זה לא יפה וחום.